אוקיי, אנחנו נראה את ההמחשה של קשר חזק. אנחנו חיברנו פה 15 שאלות על מושגים של נוירו-פדגוגיים. עכשיו אנחנו ניכנס ונראה עד כמה ההמחשה של קשר חזק מתאים בהתאם למה שלמדנו איתך. עכשיו אנחנו נכנסים לאפליקציה. נתחיל עם התאמת כרטיסים. אוקיי, זה השלב הראשון שבעצם ישב במהלך שיעור להעביר לתלמידים בלמידה. הנה, מה זה צ'אנק? צ'אנק זה גוש של ידע. בואו ניקח עוד דוגמה. סוציו-לינגוויסטי. מסביר את הריבוד החסרתי על ידי השפה אפשר לקדק אותך מאיפה אתה. ניקח דוגמה נוספת. קונטקסט. קשר ככה, אנחנו ממשיכים הלאה, תוך כדי שאנחנו מלמדים את התלמידים, אפשר באמת לעבור איתם, וזה, הייתי אומר, קשר חזק, עם קוף, חטא חזרתיות. יש לנו כמה שלבים. אז עכשיו, ברעיון של החזרתיות, דרך לשלב הבא של לימוד, learn. פה בלימוד, ששוב אפשר, דרך השאלות האלו, באמת ללמד אותם. נוצר בחשיבה ובהליכה כדוגמה, ויוצר לנו תחושת עושר וסיפוק. מה זה יכול להיות? לפעמים, הנה נותן לנו. מסביר את הריבוד החסרתי על ידי השפה, אפשר לקדק אותך. מאיפה אתה? נניח שאנחנו לא יודעים, אני לא יודע, ככה וכן הלאה. זה לגבי לימוד. עכשיו, יש את הזין, שזה זמן. אז אפשר, אתה יודע, במערך שיעור, כל פעם פרק זמן, יש איזה מרחב כזה שאפשר, אתה יודע, כמו שאתה אומר, לרענן אותם, ואז שוב לחזור בצורה אחרת, שפה זה כבר נכנסים לקוף, שזה קונטקסט. אז אנחנו עכשיו נעבור להתאמה. זה בעצם אין משחק כזה. match. start game, כן. בעצם פה אנחנו יכולים, אתה רואה לפי זה, לחבר את זה. דוגמה פה, זה מוח. דוגמה, הדבר הזה, זה סינפסה, מהראה איך אפשר להעביר מידע, שהניונים קובעים. וכן הלאה, וגם אם לא, הוא לא מאפשר את זה. הוא לא מאפשר, וכן הלאה. אז זה העניין של המשחק. והשלב הסופי, זה הטסט. עכשיו בעצם אנחנו עושים פה מבחן. מה שנחמד, יש פה 4 אפשרויות. יש פה אמת או שקר, מבחן אמריקאי, שאלון אמריקאי, התאמת מילים, נראה את זה, וכתיבה. אז בואו רגע ניכנס למבחן. רק נראה, ניקח בכל דבר דוגמה. זה פה זה אמת או שקר. האם גוש של ידע זה הפוגה? אנחנו עכשיו גם פה. זה אמת או שקר, בואו נעבור לשלב של אמריקאי. הנה פה מה זה מוח, במקרה הזה ניקח את זה. זה אמריקאי, נעבור להתאמת. יש פה, סינפסה. סינפסה רשת של זיכרון, וניון, והשלב של הכתיבה. זה מקצועיות בשונה ממקצוענות. פה אני צריך לרשום את המילה. וככה וכן הלאה, קשר, וככה וכן הלאה. אז פה כאן אנחנו מסכמים שבקשר חזק, שהפרויקט שעשינו, פה ממש אפשר להמחיש ולהבין כמה אפשר באמת לחזק את הקשר הזה על ידי הקונטקסט שראינו מגוון של מושגים שאפשר לצבור ידע, דווקא מושגים של נוירו-פדגוגיים. יש את הזמן שיש הפוגה, שבמהלך שיעור אפשר כל פעם לעצור רגע ולחזור בצורה אחרת,
והכל זה כשיש פה את הגיוון. אז אני מקווה שאהבת, ותודה רבה לך.